רבותיי היקרים, אומר הזוהר הקדוש בפרשת פנחס, בגין כל מן דהשתדל באורייתא בעלמא, כל מי שמשתדל בתורה בעולם הזה, זכיד יפתחו לכמה תראין לעלמא כמה נאורין, הוא יזכה שיפתחו לו כמה שערים בעולם העליון בגן עדן, וכמה אורות יאירו לו שם. אדם הולך לעבודה, תשמע תורה, אדם הולך לחנות מקולת, תמלמל איזה דבר תורה, דבר עם השם. תגיד, אם אתה זוכר דבר תורה, תגיד, אם אתה זוכר משנה בעל פה, אם אתה יכול לשמוע בדרך שיעור, נצל את הזמן. בשעתה דינפוק מהעלמה, בשעה שיצא מזה העולם, אדם שעשה מה שאנחנו אומרים עכשיו, שהוא לומד תורה בעולם הזה, הקדימת קמה, התורה מקדימה לפניו. התורה באה לפניו, היא הולכת לפניו. כל האותיות, כל משהו מלמל בעולם הזה, של קדושה, תהילים, סיפורי צדיקים, הכל. ואז לה לנקונת תורי תראין, והולכת לכל שומרי השערים, ומכרזת ואומרת, כל האותיות באים לפניו, כל המלאכים שנוצרו מאותיות, ואומרת לשומרים, פיתחו שערים, כוונה של הגן העדן, פיתרו את השערים של גן עדן, ויבוא גוי צדיק לתוכו. האדם הזה בעולם הזה, בעולם הקשה הזה, במיוחד בעולמנו, זה דיבר רבי שמעון בזמנו, תארו לכם היום בזמן הזה, שאדם לומד תורה, באה תורה ומחרזת, הוא למד תורה בעולם הקשה הזה, שהיה בדור הזה, בדור הכי קשה, ויבוא גוי צדיק לתוכו, הכוונה, אותו אדם שיבוא לתוכו, ויותר מזה, הם אומרים, התקינו כרסיה לפלניה, עבדה דמלכה, תתקינו והכינו כיסאות לפלוני עבד המלך ברוך הוא. דלתחידו להקוצ'ה ברוך הוא, אלא מאן דהשתדל באורייתא, כי אין שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, אלא במי שעוסק בתורה, תזכרו את זה. שאדם נפטר מהעולם אחרי 120 שנה, הקדוש ברוך הוא מחבק אותו, למד התורה, למד התורה בדור הקשה הזה, במיוחד עכשיו, שאפשר לעשות מסחר טוב. ריבונו של עולם, לא שיחקתי קרש קרש, קנדי קרש, למדתי להגיד, קנדי קרש, עסקתי בתורה, הלכתי לשמוע שיעור. אתם יודעים איזה ריקודים יש לקדוש ברוך הוא? שמעתם רבותיי? ממשיך הזוהר ואומר, כל שכן ברנש דמתער בלילה להשתדלה באורייתא. כל שכן אדם שמתעורר בלילה לעסוק בתורה. דה כל צדיקה בגינתה דה עדן צייתי נקלה. כל הצדיקים, מ-11:35 חצות לילה רבותיי. מי שלומד תורה, מי שאומר את תהילים, מי שמדבר איתי עם הקדוש ברוך הוא. כל השערים פתוחים, כל הצדיקים שבגן עדן מקשיבים לקולו. שמעתם רבותי היקרים? וקודשא בריך הוא משתכח ביניו, הקדוש ברוך הוא שהשכינה נמצאת בין הצדיקים, וגם היא שומעת את כל תורתו. לכן גם מי שלומד ב-11:35 תורה, טוב לנגן אותה. אבל גם אם לא מנגן גם טוב, העיקר שיוזיז, יעשה הוזזת שפתיים. כמה דהו כמו שבירו החכמים מה שכתוב, היושבת בגנים, מה זה יושבת בגנים? זה השכינה, קודש הבריחוש, שיושבת בגן עדן. חברים מקשיבים, גם הצדיקים, גם הצדיקים שבגן עדן, שנקראים חברים, כולם מקשיבים לכל התורה שלומדים בלילה, לכולך השמיעיני, וכל אחד אומר למי שעוסק בתורה, את כל תורתך השמיעיני. תשמיע לי את התורה, שמעתם אותה הצדיקים למעלה, אומרים תשמיע לנו את התורה, תראה איזה יופי, הוא לומד תורה בלילה, היא אומרת תהילים בלילה, היא אומרת עומר דבורה, רבותיי 11:35, נפתחים שערי גן עדן, שאדם לומד תורה אחרי זה שיבקש מה שהוא רוצה, זה הסגולה הכי טובה שיש, אין סגולה יותר גדולה מזו, שמעתם רבותיי? טוב עד כאן, חזק וברוך.